ערב טוב לכולם. לומדים פתיחה לחוכמת הקבלה, אות כ"א. כבר ידעת שחומר המסך בכללו מתבאר בהשם קושיות, שפירושו כמו דבר קשה מאוד, שאינו מניח למישהו לדחוק במשהו תוך גבולו. כן, המסך אינו מניח משהו מאור העליון לעבור דרכו אל המלכות, שהיא בחינה ד'. שעם זה נבחן שכל שיעור האור הראוי להתלבש בכלי המלכות, מעכב עליו המסך ומחזירו לאחוריו. אז מה זה החומר הקשה הזה שדוחה את האור? מהי ההחלטה החזקה הזאת שדוחה את האור? פשוט מאוד. אדם שיש לו ילדים ויש איזו סכנה שנשקפת לילדים, אז הוא חזק מאוד באופן החלטי דוחה את הסכנה. הוא לא ישחק עם זה. מניין נובעת ההחלטיות? מניין נובעת הפעולה החזקה של האדם? פשוט מאוד, מהאהבה שהוא אוהב את הילדים. כיוון שהוא כל כך אוהב את הילדים שלו, אז ברגע שיש איזו סכנה הכי קטנה, תכף ומיד הוא עומד בכוח קשה ובהחלטיות לדחות את הסכנה. אז זאת אומרת, החומר הבסיסי של המסך הוא אהבה. כשיש אהבה, אז יש גם חשיבות, ויש יראה שחס ושלום לא יקרה שום דבר לילדים. האהבה מולידה יראה, וכל זה עומד מאחורי המסך. עכשיו, כל חוכמת הקבלה הרי באה לחנך את האדם באהבת הזולת. הספר הבסיסי ביותר, שהוא ספר מתן תורה, הרי כל הספר הזה הוא ספר של אהבה. כל הספר מתחילתו ועד סופו מדבר על אהבה. אהבת הזולת, אהבת חברים, אהבת רבו, אהבת איש ואשתו, אהבת ישראל, אהבת כל האנושות כולה, ואהבת הבורא. הספר מתן תורה הוא למעשה הבסיס שבעל הסולם שם לכל היהדות בכלל ולחוכמת הקבלה בפרט. כי על זה מדברת חוכמת הקבלה, רק שחוכמת הקבלה יש לה לשון מדעית, אבל מתחת ללשון הזאת, כל הרעיונות שישנם, הם הרעיונות שכתובים במתן תורה ובהקדמות. לכן צריך לצרף אותם. אז אם כן,
הפעולה המרכזית שאנחנו צריכים לפעול היא פעולת אהבה. אם נאהב את הזולת כמו שאנו אוהבים את ילדינו, אז מיד, תכף ומיד, נתחזק לפעול בפעולת מסך על כל דבר שהוא עלול להוות סכנה לזולת. אם נתחזק באהבת אלוקינו, אז כל דבר שיכול להיות סכנה לחיבור שלנו עם הבורא, אנחנו נדחה אותו בכוח גדול. למה כאשר מזדמנת לנו איזו עוגה טעימה מאוד, עשירה ככה, עם אגוזים ושוקולד, אז למה יש לנו בעיה לדחות את העוגה הזאת? פשוט מאוד. כי האמונה בבורא היא חלשה, ואהבת הבורא היא חלשה, והאהבה עצמית היא חזקה, אז ממילא אנחנו לוקחים את העוגה. וגם אם אנחנו דוחים את העוגה, אז זה גם כן לפעמים בקושי גדול. ולמה אצל הילדים שלנו, אם יהיה איזה משהו מסוכן על המקום, בלי הרבה מחשבות, בקלות גדולה אנחנו נתחזק לדחות את הסכנה? כי עם הילדים זה טבעי מאוד, פשוט טבע. אז אם זה טבע, אז זה קל. וכל מה שהוא נגד הטבע הוא לא כל כך קל. אז אם כן נמצא שעיקר הנקודה זה האמונה בבורא ואהבת הבורא. כאשר האמונה היא חזקה והאהבה היא גדולה, אנחנו מתחזקים באופן אוטומטי, בכוח גדול לדחות את העוגה. זה המסך. מדוע הבורא הרבה יותר חשוב מאשר אנחנו? הילדים יותר חשובים מאשר אנחנו. אז אם הילדים שלנו יותר חשובים מאשר אנחנו, ואנחנו מוכנים לעשות בשביל הילדים שלנו הרבה מאוד דברים שהם סבל גדול בשבילנו, אז ככה זה צריך להגיע לגבי כל שאר הסקטורים. זו צריכה להיות השאיפה. נמצא שעיקר העבודה שלנו היא להגיע לאמונה בבורא. האמונה נותנת את הכוח לעשות מסך. המסך הוא זה שנותן לנו את השכר, שנקרא רצון להשפיע על הבורא, ומגדיל את אהבת הבורא שיש לנו. וזה נקרא אור חוזר. גידול הרצון להשפיע. גידול אהבת הבורא. אז יוצא, כל הקשיים שיש לנו זה בגלל חולשת האמונה, ולכן אנחנו לא יכולים לעשות מסכים. בין אדם לחברו, כאשר יש איזו בעיה, אז קשה לנו לדון את השני לקו זכות. מדוע? הרצון לקבל מבין שהשני הוא פושע, הוא לא בסדר. קשה לנו לעשות מסך על הרצון לקבל ולדון את השני לקו זכות. מדוע? אין לנו אמונה לא בשני ולא בבורא. לכן הדברים הולכים קשה מאוד.
הרי חכמים אומרים על כל פשעים תכסה האהבה. אז למה זה כל כך קשה? כי אנחנו לא אוהבים. וכך כל התורה וכל המצוות הם ספר הדרכה בעשיית מסכים כנגד הרצון לקבל. בחור מסתובב ברחוב, אסור לו להסתכל על נשים, קשה לו. אבל אם האמונה הייתה חזקה, בקלות הוא היה עושה את זה. למה לא להתעסק בשטויות? יכול להתעסק עם בורא העולם. כך בכל עניין ועניין. כל עניין וכל סיטואציה וכל מצב. אנחנו צריכים לבדוק מה אנחנו רוצים, מה הרצון לקבל שלנו מתהווה, ומה הקדוש ברוך הוא אומר לנו בתורה ובמצוות, מה הוא היה מצפה מאיתנו, ואנחנו צריכים לעשות את המקסימום בשביל לבטל את הרצון שלנו מפני רצונו. לעשות מסכים על הרצון לקבל שלנו. אישה מצד הטבע רוצה ללכת באופן המושך ביותר, אומרת התורה לא. צריך לעשות מסך על הרצונות האלו. לא לאפשר אותם. מדוע? כי זה משרת את הרצון לקבל של האישה ושל אחרים. אז זה מחריב את העולם. כל תמיכה ברצון לקבל מחריבה את העולם. קודם כל את עולמו האישי של האדם, של האישה. אחר כך גם את העולם החיצוני גם. אז מה למדנו פה? חומר המסך.